קידוש ואנחנו חוזרים לבורר מיד. אדם שמע קידוש, עשה קידוש, יש את הקוס של המקדש שעשה את הקידוש, ונמצא איתו עוד בן אדם. מה אתם מציעים לו, לאותו בן אדם שנמצא ורוצה לטעום מהקידוש? מה אתם מציעים לו? לשתות מאותו הקוס, או למזוג לקוס אחרת, או אפשרות שלישית, למזוג מהיין אל הכוס, לתקן את הכוס ואז לשתות. שלושה אופציות, אתם צריכים להקיף בעיגול. לשתות מהכוס שעשו את הקידוש, לשתות מאותה הכוס, או לשתות בכוס שלו, לשתות, להוריק לכוס שלו, או קודם כל להוסיף יין מהבקבוק אל הכוס, ואחר כך לשתות מאותה הכוס. ראשונה. אתם צריכים, שלוש אפשרויות, אתם צריכים לענות מה התשובה הנכונה. א', הוא יכול לעשות את הכל, אבל מה אתה שואל? מה הכי טוב? כן. לשתות מהכוס. מהכוס של המקדש, זה ברור הכי טוב. לתקן. אם הוא רוצה להעביר לכוס אחרת, הוא רק לתקן. אם לא, הוא לא צריך לתקן. אז אני רוצה לומר לכם ככה, האדמו"ר הזקן בסימן קוף צדיק, לא בהלכות שבת, בקוף צדיק, בסעיף A, אומר רעיון מאוד מאוד מעניין איך שמפרש אותו קצות השולחן. הוא טוען שכוס קידוש ששתה ממנו המקדש, זה נקרא כוס פגומה. זה כוס פגומה. מי אומר, אדמו"ר זקן? אדמו"ר זקן אומר שזה כוס פגומה, והרבה אנשים נעצרו כאן, וטענו שהאדמו"ר הזקן, אם זה כוס פגומה, אז צריך להוסיף יין וכל העניינים מהבקבוק וזה. אבל הם לא קראו עוד כמה שורות. הוא אומר, הוא מכל מקום, זאת אומרת, אף על פי שהיא כוס פגומה, יותר טוב לשתות ממנה. איך הוא אומר, אני אקריא לכם את הלשון, הוא אומר ככה. שכוס המקדש הוא כוס פגום, לאחר ששתה ממנו המברך, פשוט. מכל מקום יותר טוב שיתאמו מיין של ברכה. מה הוא מתכוון יין של ברכה? מהיין ללא הוספות של יין. אז קצת השולחן עומד ואומר ככה, תראה, תלוי כמה אנשים יש לך בבית. אם יש לך הרבה אנשים, אז תוסיף ותיתן לכולם אחרי הוספה. אל תעשה אפליות, כמו שאומרים. אבל אם יש פה מעט מאוד אנשים, תן להם לשתות מאותה הכוס. זה דבר שהוא חשוב. עכשיו, שפיכה מהכוס שלך, אחרי ששתית לכוסות אחרים, לא מתקנת את היין. זה לא עוזר כלום. אם זה עוד חיסרון, כי זה נקרא יין פגום בכוס אחרת. אם זה היה בכוס של המקדש, זה בסדר גמור. אבל ברגע ששפכת את זה לכוס אחרת, זה מהווה בעיה מוחלטת. טוב, נקודה נוספת אחת. זה יהיה במבחן.